שולחן ערוך, המקור שלו כמובן זה גם כן כמה ראשונים קדמונים, שאומרים ויקולו בעמידה. למה צריך לעמוד? כיוון שכתוב שנעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, זאת אומרת שהוא עכשיו מעיד עדות על מעשה בראשית. אז אם הוא מעיד עדות ועד, מה כתוב? ועמדו שני האנשים. עד שבא להעיד בבית הדין חייב לעמוד, כן? היה, הגמרא מספרת שבזמן רבי שמעון בן שטח, הוא היה ראש הסנהדרין, והיה השור של ינאי המלך הרג בן אדם. אז החזל דורשים מהפסוקים שיעבור בעל השור ויעמוד על שורו. הזמינו אותו לבית הדין, הוא בא, ואז הוא ישב. אמר לו רבי שמעון בן שטח, אתה חושב שאתה מלך, אז מה? עמוד על רגליך ויעידו לך. איך העד צריך לעמוד? גם האדם שמעידים נגדו צריך לעמוד, אלא אם כן במקרים מסוימים. ואז הוא אמר לו, למה אתה אומר לי, מה עם כל, למה כל החברים שלך שותקים? כל הסנהדרין. אז רבי שמעון בן שטח פנה לימינו, הסתכל על הדיינים, כולם כבשו פניהם, פחדו ממנו. פחדו, ינאי המלך היה מרצח, היה רשע גדול, היה צדוקי. לא מאמין בתורה שבעל פה. וכולם כבשו פניהם בקרקע. מסתכל לשמאלו, גם כן כבשו פניהם בקרקע, אמר להם, בעלי מחשבות אתם, יבוא בעל מחשבות ויפרע מכם. ובא גבריאל וחבטם בקרקע. כך כתוב בגמרא. כן, בכל אופן, עמידה בפני בית הדין, ככה התורה קובעת. התורה קובעת. ועמדו שני האנשים בעד, זה חשוב מאוד מאוד, צריך לומר את זה, לכן צריך לומר את זה, בעמידה. שבא התז ולומד מזה עוד הלכה. אומר התז, מכיוון שזה פה צריך להעיד על מעשה שמיים וארץ, אז זה עדות. אז אם זה עדות, לא שייך שיהיה עד אחד. אז לכן, אם אדם מתפלל ולא גמר את התפילה, אז אחרי שהוא גומר, לא יגיד ויחולו לבד, שיחכה, שיגברו נגיד ברכה מעין שבע, ואז יגיד לחבר שלו, בוא נגיד ביחד. שניים. יש שני עדים. אתה אז כותב אפילו יותר מזה, הוא כותב שצריך שיהיה ציבור, עשרה, דווקא עשרה. יש כמה אחרונים שאומרים לו, עשרה לא, אבל שניים צריך, עדות. אבל בואו נתבונן בנושא הזה. זה עדות? נכון כתוב שצריך לעמוד כמו עדות, זה הסמכתה כזאת, שלכן צריך לעמוד. אבל להגדיר את זה כעדות ממש, קדוש ברוך הוא צריך שאנחנו נעיד עליו. הקדוש ברוך הוא צריך את העדות, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא שמיים וארץ. הננסדה, זה דבר ברור מאוד. רק שאנחנו אומרים את זה, מכריזים שאנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא. בן אדם לבדו לא יכול להכריז, זה עדות ממש. אם נאמר שזה עדות, הרי אין עדות בלילה. אז תגידו, נגיד, ויחולו רק בבוקר. למה אנחנו אומרים את זה בלילה? אם נגיד שזה עדות, אז נגיד שנשים לא יגידו ויחולו. כל אחד צריך ללמד את הילדים הקטנים ולהגיד ויחולו, כי הם עדיין לא רואים לעדות. בוודאי שזה לא יעלה על הדעת. המשנה ברורה כותב, הוא לכתחילה חושש לתז, שצריך להגיד את זה בשניים. הוא אומר שאם אין לו שניים, שיחשוב בדעתו שהוא מכוון לא לשם עדות. החזון איש מתנגד לזה מאוד. בספר שלו כתוב, החזון איש כותב, שלא צריך, הוא דוחה את דברי התז מכל וכל, שזה לא שייך לעדות, אין פה דיני עדות. הוא אומר, להגיד את זה ביחיד, לכתחילה, אין מה לחשוש, אפשר להגיד את זה ביחיד. יש ספר מעשה איש, שמספר סיפורים בשם דברים שאנשים שמעו בשם החזון איש. הוא מביא שמה שהחזון איש אמר, שמביא כנראה זה עדי אמת, שאסור להקפיד
להביא שניים. אתה כאילו מזלזל פה, הקדוש ברוך הוא צריך, אתה מחשיב את עצמך, אתה מעיד על הקדוש ברוך הוא. איפה דרך ארץ? אתה מעיד עליו? אז נכון, זה עדות, אנחנו מעידים, בסדר, אבל להתייחס לזה כאל עדות ממש, אומר החזון איש זה איסור. הוא מביאים שם בספר הזה, שאחר כך בסוף ימיו, החזון איש אמר לו, זה לא איסור. חזר בו. אבל ברור הדבר שהחזון איש סובר שאפילו לכתחילה לא צריך שיהיו שניים.